אני אלי חי, בן 20, מוזיקאי, יוצר. אני והוא הכרנו לפני 6 שנים, והיום אני פה. לא ממי, זה יותר ממה, דברים שאני עובר, דברים שאני חושב עליהם, יותר מהדברים האלה. אין איזה אחד שהוא מועדף עליי, אבל אם יש מישהו שאני מאוד מאוד אוהב את המקום שהוא הגיע אליו, את השם שיש לו, קריס בראון. יש הרבה דברים שאנחנו מתכננים להוציא בקרוב, הרבה דברים שעבדתי עליהם, שירים טובים. כאילו, מה אתה עושה? אנחנו באמצע רעיון עכשיו. לא, אני אתקן את הפרויקט שעשינו מקודם. אתה יודע מה, אם אנחנו פה כבר וזה, אתה יודע, בואו נשמע להם. אתה שיר? כן, אתה רוצה, יש לך בעיה שנשמע להם את זה? יאללה, נכון. לא באמת, תחילתה, לא. 9, עוד פעם. מפחד משום ביף, אטרפס איתי באטל. כל החבר'ה מכוונים ל-LA, לשיקגו, מיאמי, לקלוע כמו באטלר. לקלוע כמו מייקל, זריקה האחרונה. סל על הבאזר, עדיין בשלי, שם זין על הבאז. כותב את השירים בעצמי, זה לא קאבר. לא מקשים מה אומרים, הם מסתלבטים 0-9. כולם פה טלנטים, לא יכול למד אותי כלום על מזז. יכול ללמד אותך פלואו נתניאתי, יודעים שהמרכז כולו זז איתי גם בצפון בדרום. כל אחד מכיר גם בדורה, השכונה שלי הם באוויר, שורף את העיר ואז זזתי נסעתי. במות שדלו כמו על קטמין, אין לי חברים תבין, רק אחים יודעים שכל הכסף שלי הוא בנקי, יודעים שאוהב רק נייקלו אורבניקה, יודעים שכל ההייטרים בפניקה יודעים מי באמת הכי חם במשחק ואישו. מה הטרק שירים של אלי חי ואישו? מה הטרק שירים של 0-9? אל דבר איתי אם אתה לא מזיק סוויצ'ות, כסף בכיסות, 1000 על פליפות, 10,000 על קליפים, שטר כחול כמו גריזלי, זה השלב בלוק, יודעת את הוור כמו רירי, 100 בעיות, אחת יותר מג'ייזי, 21 שאלות כמו 50, עוד אחד פשוט שחולם על הטופ, אני חשבתי שיבול זה פסיכי, אז אני לא יכול יותר ליפול, לא יכול יותר לשבת בשקט, לא יכול יותר לסתום. למה אתה מדבר בלי סוף יא פוסי? לך זה רק איתן. לא יכול לשיר על דריל סתם שיטה, לא באמת דריל אתה פוסי. אז אני לא יכול יותר ליפול, לא יכול יותר לשבת בשקט, לא יכול יותר. תשמע אחי אופר, אתה מטורף, רמי אתה בכלל מטורף אחי. באמא שתי אנשים שעה אחת עשינו פה הכל. לא אפילו פחות, אתה יודע אם אני חושב על זה פחות. 50 דקות, כל ההקלטות עשינו מי. מה, שעה? משהו כזה, נכון? מלקלוע כמו באטלר. אחי, צא, מי הבא בתור עכשיו? אתה מחותר אחי, לא, אל תבוא יותר. תפריע לי לעבוד, גבר. מפחד משום ביף, אטרפס איתי באטל. כל החבר'ה מכוונים. אתה יכול לצאת אחי, אתה מפריע לי לעבוד אבל. אני חייב לחזור לו לפן כפרה עליך, 15 שנים.